נועה כהן פגשה את מי שהם מצליחים בכל פעם מחדש להנות ממנות שף מפוארות מבלי לקרוא את הכיס, ומביאים את האוכל שלהם הביתה הישר מהאדמה. ניתן קפיצה קטנה ללקט קייצת. זה מסוג הדברים שיש בכל מקום וכולם צריכים להכיר אותה. עקובית שבטבטית. הינבוט פה פורח, אבל בפנים יש כבר הינבוטים עם פירות. תדברי על טיון דביק, תדברי על טיון דביק. טיון דביק, עקובית שבטבטית. סביר להניח שגם אתם שומעים לראשונה את השמות האלה. יש פה חסות מצפן מהממת. וואי. באיזה גודל של הלינק. תמיד תגידי מה זה מזכיר. אל תדאגי, אנחנו לא מרינים אנשים. הכירו את המלקטים. זה מזכיר לי ערק. רוצה איתו מערק? וואי, ותראי איזה ענף של פטל יש שם. עושים לו מוצ'י קטן ומרגישים שהוא קצת רך. שחיינו. את ארוחת הצהריים שלהם הם יכולים לקטוף בדרך לעבודה. נניח נזמית לופתת, זה צמח שצומח לפעמים מתוך קירות אפילו. יש לי מפה בראש של השכונה, אני לא זוכרת את השמות של הרחובות. אני זוכרת איפה יש עצי תות, כל העצים השווים והצמחים השווים. וגם בסיורי ליקוט מאורגנים. נתקלתי במודעה של אביבית, אז יום אחד על סיור ליקוט בשבת. ופתאום, וואלה, אפשר גם לאכול סיר פד? ומתי בחרנו להצטרף לסיור כזה? ובכן, ביום הכי חם בשנה. כל מי שחם לו, אני הכי ממליצה לקחת שפשף תנרה על הרקות. ינבוט זה השיח הזה שרואים פה, ממש רואים אותו בפוזה הטבעית שלו. ככה נראים הפירות שלו. יש להם ממש טעם פטרייתי. אי אפשר לטעום אותו כל כך ככה. לא, אז איך מבשלים את זה? טוחנים אותו, מוסיפים אותו למרקים, לתבשילים, ממש הוכיחו שהוא אפקטיבי לסוכרת, והוא טעים. אז מה יש לנו כאן? אז הצמח הזה נקרא קייצת, אפשר למצוא אותו היום בתל אביב, בעצם בכל הערים, בכל המקומות יישוב. הוא לא שייך לפה, מין פולש מארצות הברית. זה ממש צמח שמנים, צמח שנותנים כמעט לכל בעיה בריאותית, כמעט לכל מחלה. בדרך כלל צמחים בטבע, אז אנחנו לוקחים רק כמות קטנה, עד 20% ממה שיש, ומשאירים כדי שהטבע יוכל להתחדש. אבל פה בקייצת, בגלל שזה מין פולש, בעצם כשאני עוקרת אותו, אני עושה טובה לטבע. אני אעדיף לקחת ענפים כאלה, ואז אני ממש משתמשת בה כמו שמשתמשים בטרד. זאת אומרת, אני עושה חליבה כזאת, לוקחת את העלים, שמה אותם במים רותחים, ואז משלבת אותם כמו טרד. נניח אם מישהו נפצע בטבע, אז ללעוס ולשים על פצע. וטל עושה מהקקטוס סלט. פשוט מגרדת ככה. לא צריך לצאת הכל, כמו בחציל. אני לא מאמינה שאני הולכת לאכול קקטוס. טל דדון, הפילוסוף של המטבח הטבעוני, מתמחה במה שהוא מגדיר בישול אינטואיטיבי. גם אידיתי, מקסים, ממש לאינסטוש. אני קורא לזה באמת בישול שהוא מבין את הירקות שיש בעונה, את מה שזמין לנו, ואנחנו לוקחים אותם, כל ירק מקבל איזושהי צורת בישול או כבישה, טיפול מסוים שמתאים לו, ספציפית גם לפי איך שהוא נראה ממש באותו רגע. כמו שאפשר לראות, יש לא מעט ללמוד ולחקור. המון סוגי צמחים וחוקים לזכור. לחיד הנחלים לא משתמשים בו למאכל, כי ברגע שלצמח יש רעילות מסוימת, אז זה בעייתי לנו. חשוב שנכיר את הסביבה היטב לפני שנצא ללקט. תמיד אהבתי לאכול בריא, לחיות אורח חיים בריא, אבל לא הבנתי באמת את המשמעות, באמת כוח מאוד גדול שיש לטבע לתת לנו. ואם אנחנו יודעים להשתמש בו נכון, פתאום אתה מקבל עולם ומלואו. זה הנכס. כל מיני דברים שאנחנו משקיעים מהם ביום, ואנחנו חושבים שהם יישארו לנצח. בסופו של דבר, אם אנחנו חס וחלילה חולים, אנחנו לא נהנים מהם. הדבר הזה, זה הדבר שהכי שווה להשקיע בו. לחיים.